sur la ville d'Oxide, Maria. מה הוא רוצה? מה? קרוב לפה. אה, תגיד לו משהו. הוא עובד? אני צריכה ללחות את זה? שלום, שמי ראיה רותם, ואני רוצה לומר שלושה דברים בשלושה כובעים שהם לא שונים אלא חופפים במידה רבה. אחד כבת אדם, אחד כישראלית ואחד כאישה. לא סותר. זה קורה לא כאן, וזה קורה עכשיו. כל נפש אנושית, בלי שום קשר לתפיסות עולם, לעמדות פוליטיות, לאמונה ולדת, צריכה להוקיע ולהקים מתוך עצמה את המשטרים הרצחניים שטובחים בבני עמם או בבני עמים אחרים, בדרך כלל שכנים. ברור לנו שלא נוכל להפסיק את המלחמות. מלחמות היו מאז ומעולם. ברור לנו שמכירת נשק לא מביאה שלום, שמחה ורווחה לעולם. נשק הוא לגיטימי אך ורק במקרה שהוא נשק להגנה. וזה לא המקרה. הנשק, ההתקפה, הביון, הנשק האלגנטי הזה שיורה מרחוק, הוא נשק רצחני שמשמש להתקפה, שתמיד התקפה היא פרי של מאבק על משאבים, לא פחות ולא יותר. המתקפות האלה יוצרות פליטים, יוצרות קברי אחים, יוצרות זיכרונות של דם ורעל בכל הסביבה שבהם הם מתרחשים. עד כאן דבריי כבת אדם וכישראלית. אני אלמנת מלחמה. אישי נהרג ביום כיפור. באתי מבית של אנשי אצ"ל. המוות שלו גרם לזעזוע עמוק בכל מערכת האמונות והדעות שלי, ולקחו לי מספר שנים עד שהצטרפתי לפעילות פוליטית. אבל כישראלית, כמי שנולדה פה, אני לא מוכנה ששמי יהיה חתום על הזוועה הזו. אני לא מוכנה שאנשים בעוד 20 שנה יחפרו קברי אחים, כמו בבוסניה, יוציאו עצמות מפוזרות של ילדים ונשים וינסו לחבר רגל ליד. אני לא מוכנה שבשל ה-old boy system, שהיא פושה כאן כמין רשת נסתרת, עכבישית ו... ארסית, הילדים שלי יישאו על כתפיהם או על חזם את אות הקין הנורא של להיות שותף לרצח עם ולטיהור אתני. ובאשר לאישה, זה לא התחיל היום, אבל השימוש באונס כאמצעי אסטרטגי, מרכזי, במלחמות של טיהור אתני ורצח עם, הופך ונהיה רחב יותר ויותר, אכזרי יותר ויותר, ואפילו לא מוסתר. זה כלי נשק, זה כלי זין. אני כאישה שרואה את הפליטות הרוהינגיות עם הילדים הצנומים והרעבים שלהם, אחרי שהם עברו אונס של חיילים בורמזים בנשק שאנחנו מכרנו להם, אני לא יודעת לאן אני אסע את פניי. זה מה שיש לי להגיד.